השידור מוקלט גם, אז יש לנו את הדאטה, ונתחיל. טוב, אז בוחרים הבאים לגיב מי דאטה, ככה בעצם הפלטפורמה, האתר עצמו נראה. עדיין אנחנו עובדים על זה, אבל כמו שאתם יכולים לראות זה כבר ככה די מתקדם. פה מחירים וכל מיני דברים מעניינים, בלוגים שהכנו עם AI ודברים ממש ממש מגניבים. ואנחנו רוצים לראות לכם מה ה-use case, מה אפשר לעשות עם זה בתור משווקים, גם לקהל הישראלי, גם לקהל הבינלאומי, ואיך זה נראה בעצם בפנים. אז זה כאילו מה שנקרא החלק החיצוני של האתר. מי שרוצה להירשם, בעצם לוחצים כאן על register, שמים פה את הפרטים ונרשמים בעצם ל-whitelist. אנחנו ממש כל כמה ימים נותנים להירשם, להיכנס לאתר בתור התחלה גם בחינה ולנסות. ואחרי שנרשמים, אז בעצם מגיעים לפלטפורמה עצמה, לאפליקציה, שככה זה בעצם נראה. מי שמעניין אותו החלק הטכני, אז בעצם אפי בנה את כל החלק הזה על Webflow, מי שמכיר, ואת כל האפליקציה עצמה היא בנויה על Babel. אז מה תחת אפשר לעשות? בואו ניתן ככה כמה use case. בואו ניקח דוגמה בלייב, נראה לי זה אפילו יותר מעניין. בואו נגיד רפאל, אתה יכול לספר לנו מה אתה עושה באונליין, מה העסק שלך או מה השירות שלך? כן, אתה שומע? אתה יכול לעשות את ה... אתה יכול לעשות את ה-mute. אתה לא שומע אותי? בוא נשאל זה, כי רפאלי אני לא שומע או משהו. מי יש לו פה לקוחות שהוא עובד עם אינסטגרם? אני יכול... סבא. מי יש לו פה לקוחות שעובד עם אינסטגרם ולהוציא דאטה בעצם, נגיד סתם דוגמא מאיזה פרופיל מסוים, זה היה מאוד מאוד עוזר לו כדי לטרגט קהל יעד מסוים. יכול להיות רלוונטי לכל עסק בתכלס. כן, רלוונטי באמת לכל עסק. תכלס זה יכול להיות רלוונטי לא רק למי שעובד באינסטגרם, נכון? בשורה התחתונה. נכון. אז יאללה, בואו אני אתן אותי כדוגמה, אני יועץ שיווקי ועסקי, מה תיסו איתי? יא, אתה יועץ שיווקי ועסקי, מי האבטר שלך? זה בעצם בעלי עסקים שמחפשים ניהול עסקי באיזה שלב, שלב ראשוני, מתקדם? האבטר שאני הייתי רוצה להתמקד עליו זה נותני שירותים. שמכניסים מ-5,000, 5,000 ומעלה. הבנתי אותך, סבבה. סבבה לגמרי, אוקיי? אז בוא ניתן דוגמה מה אפשר לעשות כאילו בשביל הקהל יד הזה, ואיך אתה בעצם יכול להגיע אליהם. לך יש אינסטגרם אליה? יש לי אינסטגרם, לא פעיל במיוחד עדיין. אוקיי, סבבה. אז בוא ניקח נגיד מישהו שאני בטוחה שרובנו פה מכירים. ניר דובדבני, שבעצם הקהל שלו זה גם באמת המון יועצים עסקיים, שהם כמובן גם קולגות שלך, וגם בעצם יש לו הרבה נותני שירותים, כן, שעוקבים אחריו בשביל איך להיות יותר כסף, איך להגדיל מחזורים, זה גם וגם, זוכר, יש לו פה 44,400 עוקבים, שעוד קהל איכותי. כן. ומה שאני יכולה לעשות עכשיו, אני יכולה לקחת את הפרופיל שלו לצורך העניין, ליזונים שלו, אני הולכת כאן ממש לאפליקציה. ניר דובדבני צופן וזה אומר. אתה, ניר דובדבני נכנס לקבוצות שלנו גם כן ועושה בדיוק אותו דבר אגב. אתה צוחק, אבל השותף של ניר דובדבני פתאום הגיב אצלי בקבוצה, אז הבנתי שהם עוקבים פה. ברור, אני אראה לך שהוא נכנס אליי לקבוצה, נכון? לא, לא. תראה את זה, לא? בסדר. יאללה, תמשיכו, כולם עוקבים אחרי כולם, זה בסדר, זה לא איזה משהו מיוחד איך. כן. יאללה, מגניב, אז אני יכולה בעצם לקחת עכשיו את הדאטה, את כל העוקבים שלו, שיש לו קהל מאוד מאוד איכותי. אני אעשה עכשיו דוגמה במספרים קטנים, כדי שזה יעבוד כמה שיותר מהר ושלא נמשוך את זה. לצורך העניין אני רוצה 200 אנשים, 200 העוקבים האחרונים שלו. אני לוחצת על הכפתור כאן, שמתי שמשתמש, שמתי פה את הלימיט, אני רוצה רק 200 לתור התחלה, ולוחצת על הכפתור. עכשיו ממש תוך איזה דקה שתיים, הדאטה פה תצא, אתם תראה בעצם איך זה יוצא. אני גם מאשרת כאן שאני כאילו זה 200 זה המטבעות, כל בעצם שמשתמש זה מטבע אחד, וככה מתחיל הפאנל שלנו, אוקיי? עכשיו הנה זה ממש עשיתי, זה ממש מהר, לוחצת על דאונלוד, לוקח יותר זמן לפעמים, כי פשוט זה נורא קצת רשומות, לפי כמות הרשומות. בדיוק. אפשר לראות כאן תוך הזמן כמה שניות זה לקחת 200 איש, יש פה מלא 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 אנשים, שאני יכולה גם ממש להיכנס אם אני רוצה לרש לפרופיל שלהם, וגם לראות גם איך הם נראים, גם ממש לעשות להם איזשהו מחקר קצן על הקהל שלו, מי הקהל שעוקב אחריו, אם אני רוצה לקבל את כל מיני נתונים ודברים כאלו.
עכשיו שנייה, אני חייב להגיד משהו ספציפית פה. ספציפית פה, מי שכרגע התחיל לקורא אחרי ניב דודבני, יש מצב שהוא מתעניין כרגע בזה. יש מצב שניב דודבני פונה אלינו אחרי זה, אחרי שרואה את זה, הוא אומר, תעשו לי כזה לאחרים. לגמרי, לגמרי. אז זה קהל מאוד מאוד רלוונטי, שבשלב הזה בדיוק מתעניין כנראה בייעוץ עסקי או משהו כזה. בדיוק. עכשיו, שימו לב מה הדאטה שאנחנו בעצם מקבלים פה, זה ה-user ID, זה ברמת האינסטגרם איזשהו מספר שיש לכל משתמש, זה השם משתמש שלו, זה השם שלו, השם של הפרופיל. מי ששאלה כמה זה חוקי, זה, אין פה שום דבר לא חוקי דרך אגב, כי... מתייחס את זה ברחבה. כאן אגב מופיע אם זה משתמש פרטי או לא, וכאן זה מופיע אם זה משתמש עם וי כחול או לא. לגבי הנושא של החוקיות, אז קודם כל מה שאתה יכול לעשות, למה זה בעצם חוקי? כי כל מה שעשינו פה אתה יכול לעשות גם ידנית. אם בא לך, יש לך קצת זמן פנוי במהלך החיים, אתה יכול ללכת כאן לפרופיל של ניר דובדבני. מה בעצם עשינו? לא עשינו שום דבר שלא חוקי. אתה יכול להיכנס, אפשר לעשות את זה אחד אחד, לעבור, אוקיי, דניאל, כל מה שאנחנו עושים פה הוא בעצם דאטה שהוא פומבי. אנחנו לא פורצים, אנחנו לא נכנסים, אנחנו לא גונבים, זה כל מה שיש אתה יכול לעשות לבד, את או אתה, סליחה. אז זה למה זה בעצם חוקי, אין פה שום הפרה של מדיניות, אין פה שום פגיעה בפרטיות. ידנית אפשר לעשות את זה, זה גם עובד. אבל פשוט ככה אנחנו בעצם חוסכים את הזמן, עושים את זה בצורה מהירה יותר. עכשיו, מה אתה חושבת עם הדאטה הזה, לצורך העניין, אליאב? נגיד הבאתי לך פה עכשיו 200, נגיד זה היה 40,000. ונגיד אתה, אינסטגרם שלך, הוא לא כזה מתוחזק, לצורך העניין, אין שם הרבה עוקבים, אבל תכלס הקהל שלך כן באינסטגרם, אין, נשאר עצמו עכשיו איפה הייתה הבחורה הזאת, עוד היה? היא נראית קהל שהוא ככה די רלוונטי. כי למשל, הבחורה שמאמנת הורים, יכולה לקוחה שלך, יכולה להיכנס לפאנל שלך. מה אנחנו עושים בעצם עם הדאטה הזה, הדאטה הזאת? אפשר לעשות כמה דברים. דבר ראשון, אני יכולה להגיד, יש לך כמובן צוות, אנשים שעובדים איתך, פרילנסרים, הרבה אנשים, אתה יכול לקחת את כל היוזרים האלה, ומתוך הפרופיל שלך באינסטגרם, לעשות להם פולו ואנפולו, אני יכולה לקחת אותה. ובעצם, או נגיד את אור פרץ, אתה נתתי ככה כאן דוגמה, או תודעיה, לעשות לה עוקב, מתוך הפרופיל שלך, כן, עכשיו אני הפרופיל שלי, אבל נגיד אני אתה, לראות את הסטורי, עשתה אימונים, תינוקות, עניינים, להגיב לה לפוסט, אם אני רוצה לחבר את זה ל-GPT לאינסטגרם, גם את זה אפשר לעשות, אבל לא נחפור יותר מדי, אפשר לעשות כזה כמה דברים מגניבים, בעצם ליצור את האינטראקציה דרך הפרופיל שלך. כן. לעשות את זה ידנית, אופציה אחת, אופציה שנייה זה לעשות את כל זה אוטומטי, עם עוד כלים אחרים שבעצם הרחבנו על זה כאן קצת יותר בבלוג, אני לא אעשה את זה כזה ארוך, אבל אפשר לעשות כל התהליך הזה אוטומטי, ואז בעצם היא יכולה לדעת שאתה קיים, עד שנכנס לפאנל שלך, שבסופו של דבר היא תהפוך לאיזושהי לקוחה, ליד, או סתם עוקבת שלך. זה משהו אחד שאפשר ממש לעשות עם הדאטה כאן. אבל בואו ניקח את זה לעוד שלב, נגיד אני אומר, טוב, זה מגניב וזה, אבל לא רק אני רוצה משהו אחר, אני רוצה גם את המספרי טלפון ואת המיילים שלהם. כמובן, רק אם יש פה את המספר הטלפון ואת המייל, אנחנו נגיד בגרסה הזאת של הווב לא מופיע הטלפון והמייל, אבל בנייר הרבה פעמים יש קונטקט באינסטגרם שאפשר ממש לראות את המייל והטלפון. מה אני יכולה לעשות? סתם אקח פה לצורך העניין אפילו 20 כזה, אפילו שזה איזושהי דוגמה, בואו נוציא עוד דאטה עליהם. אפילו 140, אני הולכת לכאן, get another list, ואז אני בוחרת בעצם את הפרופייל דאטה, שזה enrichment, זה בעצם לקחת את כל המידע עליהם. וגם רוצים מיילים, גם טלפונים, וגם עוד מידע, כמה עוקבים יש להם, כמה פוסטים יש להם, כל מיני דברים שיכולים לעזור לי, ואולי לפלטר עד כמה הם רלוונטיים לי בתור אליאב, שאולי זה איזה עסק קטן עם איזה 5 עוקבים, אולי הוא פחות רלוונטי לי. ואז אני יכולה לסגל פרופייל דאטה, עכשיו הולך לשאוב את המידע, תכף תראו מה יוצא מכאן, ואז יש עוד רעיונות לאיך אפשר לעשות מזה בעצם מוניטיזציה. כמו שאתם רואים, ממש פשוט, כן, זה לחיצת כפתורים, אני מעתיקה, מדביקה, אין פה משהו שבעצם אני צריך קוד. דרך אגב, המתחרים שלנו, כאילו הגדולים, זה חברות של עשרות מיליונים, אצלם זה לא כזה פשוט. זה בעצם כל התחום הזה, הנגשנו אותו בעצם לחיצת כפתור, זה כאילו הוואו הגדול. כי אם מי שעושה את זה, היום אנשים משלמים על זה כאילו אלפי דולרים לפעמים, דאטה שרה מלא מלא כסף לגורמים מסוימים, ופה זה בעצם כל אחד יכול בעשרות דולרים או יותר, תלוי כמה הוא רוצה, לקבל דאטה מאוד מדויקת, ועוד מעט נראה גם עוד כמה דברים שאפשר לעשות. יש פה כאלו שעלו על אינסטגרם ועוד כל מיני פלטפורמות, אנחנו כרגע רק באינסטגרם, בתכנון זה גם יהיה בטיק טוק ובפייסבוק. אם הייתם יודעים כמה זה מסובך לעשות את הדברים למאחורי הקלעים, לא לנו, אלא לשותפים שלנו בעצם הטכנולוגיים,
הייתם מבינים למה זה כל כך מיוחד, אבל בדרך כלל שמקבלים את זה ברמה של קליק, אתה אומר, טוב, אני מוציא את זה קליק, זה לא כזה פשוט, לכן כמעט אף חברה בעולם לא עושה את זה, כי זה דורש תחזוקה מאוד גדולה של ה-API של אינסטגרם. טוב, בואי נראה, מה יצא? יצא כבר? עוד ממש דקה שתיים זה יהיה מוכן, אם בינתיים נענה גם על השאלות, לגבי אפשרי על כל פלטפורמה, אז אני יכולה להגיד שכרגע אנחנו עובדים רק על אינסטגרם, אבל כן בהמשך השנה אנחנו הולכים בעצם להוציא עוד גרסה שתהיה גם לטיק טוק, בהמשך גם לפייסבוק, אז זה כן בעבודה. לגבי לינקדין, שאלה מעולה, אז בלינקדין האמת הכי בכנות, התהליך של הוצאה הדאטה הוא הרבה יותר פשוט מאשר באינסטגרם ופייסבוק וטיק טוק, שזה הכי ארדקור. יש המון כלים והמון תוספים שאפשר להשתמש בהם, ונותנים לכם אפילו את הדאטה הפרטי. אחד מהם, אני אשתף אותו כאן, כדי לשלום אותה לשאלה, זה נקרא Sales QL, בדיוק היום שלחתי את זה לעידן בנור. הוא לא הצטרף, אמר שהוא יבוא. רגע. נשלח את זה כאן. אז זה כלי מעולה בשביל להוציא דאטה מלינקדין, מאוד פשוט, זה לגבי הלינקדין. לגבי ה-GPT עם אינסטגרם, אז באמת שיש תוסף מגניב, השתמשנו בו קצת, זה נקרא, נשתף את המסך להראות לכם. זה קהל גלובלי ישראלי, מה שאתה רוצה, התשובה לשאלה. זה OpenAI GPT 3, זה כאילו משהו שיכול בעצם לג'נרט את הטקסט, וכאילו אפשר לעשות בצורה מהירה יותר. אני אוסיף גם את הלינק הזה, ואז יכול להגיב לכם את דברים וכאלה, מי שרוצה לך את זה רמת טיפה יותר מדויקת, יש גם כל מיני כלים אוטומטיים שמאפשרים ליצור תוכן עם חיבור, עם אינטגרציה ל-OpenAI. אז יש הרבה דברים מגניבים. דרך אגב, כל מי שצריך פתרונות שהם מעבר לכלי הזה, אז אני אחרי זה עדי תשים לינק. יש, אנחנו כאילו עובדים כל מיני פתרונות מיוחדים, בעיקר עם חברות גדולות, אז בדרך כלל תקציבים גדולים. אבל גם אם מישהו צריך כאילו להגיד, אני לא רוצה להשתמש בזה, תעשו לי X, Y, Z, כל מיני דברים שאתם חושבים עליהם בראש ואתם אומרים, וואו, אולי זה אפשרי, אז כמעט הכל אפשרי, זה רק עניין של כסף. אז אתם יכולים, תוכלו לקבוע שיחה בלי קשר, אבל לא, לא, זה, לא, זה לא המטרה של הדרך אגב של שידור, המטרה של שידור באמת זה של להגיד מדאטה. נכון, נכון, נכון. מי שרצה את ה-AI לפוסטים, אז זה next post, זה משהו מגניב מרוסיה. והאמת שזה עדיין נעצה, את יודעת, אני חושבת שעשיתי קצת יותר מידע, עשיתי איזה 130, אני נושא שנייה, איפה אתה יכול להיות עם זה בתהליך, או שאני מתכוון להסתיים? מה שזה בעצם עושה עכשיו... בודק את זה, איך אומרים? מה אחורה? זה תמיד להביא את המידע הזה עם כל ה... בעצם, עם המטה דאטה, שזה כל הטלפונים, וזה תהליך שהוא קצת יותר קשה, זה לא בגללנו, בגלל האינסטגרם והדרך שהיא מביאה. אבל לא נורא. בינתיים שאנחנו מחכים למידע, כמובן שזה גם משתפר עם הזמן, זה כמו ספוטיפיי, אם ראיתם את הסרט, הם רצו להגיע למצב שלוחצים, בום, יש את השיר. אז גם זה השתפר. יש עוד דברים שאתם נגיד, כרגע ראיתם את היכולות חלק קטן, עכשיו תראו בעצם את כל הדאטה, מה הייתם רוצים לעשות עם אינסטגרם, שבעצם נגיד בשיווק. בוא נדבר שנייה על שיווק מאומן. עדי בעצם אפשר להוציא דאטה, שמה שאנחנו כרגע עושים, בעצם לשים את הדברים בתוך פייסבוק, ובעצם לעשות לוק-אלייק על הקהל הזה. סתם דוגמה, אליאב יכול לקחת עכשיו את האלף עוקבים האחרונים של נידו דיוויין, את הפרטים שלהם גם, נכון? Yeah. ובעצם לעשות לוק-אלייק לקהל הזה לפייסבוק, שהוא מאוד מאוד רלוונטי אליו. זה בדיוק מה שאני מתעניין בו, כי בסופו של דבר אני יכול לקחת, אם אני לא טועה, את המספרי טלפון ולשווק להם ישירות בממומן, נכון? כן, אתה יכול גם ישירות וגם אתה יכול לעשות את זה לוק-אלייק על הדבר הזה. שוב, מדובר פה על אימיילים, טלפונים בעצם שזה חופשי. אנחנו פשוט, במקום שתעשו אחד-אחד, זה בעצם עושים כל הדאטה ביחד. אין פה איזה גניבה של דאטה או משהו כזה, חס וחלילה, לכן זה לא עובר לחוקים של הפרטיות. פשוט הנגשה. כן, בדיוק, אפילו הכנו גם כזה, המדריכים זה באנגלית, אבל זה... די בייסיק הזה, איך אפשר לעשות מזה בעצם גם כסף ולהרוויח מזה. אז אחד הרעיונות זה באמת בעצם, כמו שאמרת, לעשות את זה בתוך הפרסום הממומן. רגע, זה המדריך הזה, וזה. לא, רק עשיתי אותו. אולי זה כן זה. אז אחד זה בעצם הפרסום הממומן, שאתה יכול ממש לעשות את זה בדיוק אליהם. אגב, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם וגם לינקדין מאפשרים לך בעצם לעלות קבצים של CSV.
אז גם בלינקדין, שיכול להיות שחלק גדול מהקהל העסקי שלך שם. משהו נוסף שאתה יכול לעשות, אתה יכול לעשות להם גם outreach, אפשר לעשות את זה בעצם outreach בוואטסאפ, outreach ב-SMS, outreach באימייל, שיחה, כמובן כן צריך להתייעץ בדיוק על הפנייה הראשונית, ואיך לעשות את זה בצורה שהיא עומדת במדיניות, תלוי מדינה, כן מי שפונה נגיד לשוק האירופאי, זה שונה מהשוק הישראלי וכאלה, אבל כן לגמרי זה אפשרי לעשות את זה. ומעבר לזה, בעצם, כן, אתה אומר? בואי נדבר על קמפיינים משפיענים, אחד הדברים, אחד הלקוחות שלנו תמיד שיש לנו, זה אנשים שאנחנו עושים משפיענים, אחרי זה אנחנו גם נראה קצת איך זה נראה, אתם בעצם יכולים להוציא, נגיד, פרופיל, אתם יכולים, ממש כאילו, נכון, גם מאינסטגרם אפשר להוציא בעצם דאטה של אנשים בהשטג מסוים, ש... כן, איתה שבוע שנייה נדבר, בואי שנייה נדבר על זה גם בינתיים עד שזה מוציא את הדאטה. בטח אני אראה. איפה אגב זה מקרה ציום או שאני אעשה מחדש עם כמות קטנה של פרופילים, מה אתה אומר? היי, לא שומעים אותך? עכשיו שומעים אותי. אני לא יודע עדיין להגיד אם זה לקראת סיום, אבל שלחתי לך דוגמה של משהו שעשינו בעבר, ושפחות יבינו את המבנה ואיך זה מתקבל. כמו שאמרתי, הדברים האלה של להביא את הדאטה הם לא בשליטתנו, ולכן כדי ש... איך אומרים? מבחינת הזמנים כמובן, זאת אומרת לא מבחינת ההבאה, סבא, יש את זה פה, אתה יכול לקחת ימינה. מגניב. כן, זהו, אז אני אראה בעצם כמה דברים מעניינים שזה מוציא, למשל במקרה שלך אליה, וזה ממש מוציא לנו פה את הכמות פולוירס של האנשים ואת הכמות פולוינג, וגם כמה פוסטים יש להם. מה שמעניין זה הכמות פולוירס, שאפשר ממש לראות, נגיד מי פה, נגיד סתם, זה לא ספציפית על ניר דובדבני, אבל נגיד אם מישהו שיש לו 30 אלף, 40 אלף עוקבים, או מישהו שיש לו נגיד סתם 50 עוקבים, יכול להיות שהוא קצת פחות רלוונטי לך. זה ברמה של הכמות של העוקבים, וגם בכמות תכנים שהוא מפרסם, אתה יכול לדעת כמה הוא לג'יט או לא. מעבר יש לך פה לינק לתמונת פרופיל שלו, פה נראה שזה נמחק, אבל אפשר גם לראות את תמונת פרופיל, במידה ונרצה. עוד דברים שאפשר לעשות, דברים מעניינים פה, טיפה ימינה. הביוגרפיה שלו, בעצם מה כתוב לו פה בעסק, ואז אתה יכול יותר להבין, פרט, מסעדן, איזה איש מקצוע הוא, יש בעצם את כל מה שיש לו, את כל הטקסט בביוגרפיה. כן. חשבון עסקי, או לא עסקי, איזה קטגוריה, נגיד פה יש פה מישהו שהוא אמן, יש פה כל מיני דמות פומביות, יש פה את המיילים שלהם, ואת הטלפונים. עכשיו חשוב להסביר מה זה המיילים והטלפונים האלה, בצורה שזה יהיה מאוד מאוד שקוף. זה אנשים שבכוונה, הם שמים את הדאטה הזה שיהיה פומבי כדי שיוכלו ליצור איתם קשר. זה לא המייל שהם מתחברים איתם, לאו דווקא כאילו אינסטגרם, אלא זה ממש משהו לעשות איתם קונטקט, אז זה מחלץ את זה. ואז כמו שאמרת, אתה יכול לקחת בעצם את המיילים והטלפונים, ולשים את זה בתור הקאסטום אודיאנס בפייסבוק או בלינקדין. אדרס, חלק מהעסקים, במיוחד לעסקים פיזיים, יש להם את הלוקיישן שלהם. זה גם טלפון, זה או שזה מופיע כאן, שזה מופיע כאן, תלוי. סיטי וקוד וכאלה גם אפשר לעשות את זה, ואז זה תכלס הדאטה המרכזי הזה, יכול לעזור לך גם לזה שהוא מחקר שוק, אם אתה רוצה לקחת את כל העוקבים של ניר דובדבני ולהבין כל מיני נתונים עליהם, איזה עסקים הם, כמה עוקבים יש להם, כמה יש להם טלפונים ומיילים, וגם לקחת את הדאטה ולהמשיך עם זה לקמפיינים של outreach. אוקיי. אני רואה שהמספרים פשוט הם לא... מה זה המספרים האלה? זה פרופיל ניגרי משהו, זה לא ניר דובדבני, סתם פשוט. זה לא ישראלי. זה לא מה שמשך. לא, לא, זה משהו נתקע שם, אתה יודע, כמו בהשקה של אפל, אתה בא לעשות הצגה ואז נתקע התוכנה. אל תדאגו, זה יעבוד, רק אתמול סיימת. זה תמיד קורה, ברגע שננתק זה יחזור. כן, ככה זה עובד. אני אדבר איתכם דיפה על קמפיינים של משפיענים, אולי יש מאוד אנשים מתחום האי-קומרס, אחד הקשיים הכי גדולים זה למצוא בעצם משפיענים, פה אתה יכול בכמה קליקים למצוא משפיענים עם איקס עוקבים מסוים, הנישה שלך, להפעיל פשוט קמפיין ששולח לכולם אפילו ברמה של אימייל אחד, בוא נגיד משפיען לא יעשה ספאם על זה שאתה שולח לו בקשה לשיתוף פעולה, זה יכול לחסוך טונה של זמן בדברים האלו, זה כולי להיות דברים שאתם מתמודדים איתם, כאילו, כי באמת, זה כמו כל דבר, זה כמו, לא יודע, אתה יכול עם פלאפון, סתם המון המון דברים, אז זה כולי כל מיני דברים שאתם מתמודדים איתם, בפועל זה כמעט לא מוציא, זה לא דוגמה טובה, כי לא לקחנו כנראה פרופיל של עסקי, מי שהוא עסקים, זה מוציא המון טלפונים, אנשים פרטיים זה פחות, תחשבו על עצמכם בתור עסק,
חשבונות שהם קריאטור. אגב, רק שיצא יוזר אינפו עכשיו, אז את יכולה להסתכל. מה יצא? לא, בדיוק סגרתי את זה, אני לא נורא, עשיתי על כמות קטנה יותר. לא, אבל את תראי כאילו בדאטה, כאילו, אם את תכנסי לזה, אז תראי כאילו לדעתי את הפלט. אז אתה יכול להביא לו את זה אפילו במקרה? יש לך את הקובץ האחרון של זה? אתה רואה? לא, שם לך, תעמיד. יש לך את זה. שומעת אותי עכשיו? שומעים אותי עכשיו? כן. אוקיי, בסדר. אז קודם כל, כן, את רואה את ה... נוציא רק עכשיו את ה-13 האלה. לא קריטי. חשוב לציין שבאמת אנחנו, נראה, בסוף השבוע אנחנו כבר באמת, אתם תראו גם עמוד אחר באפליקציה, יותר עדכני, שמכיל גם את ההיסטוריה של ההורדות, ואז בעצם אפשר לגשת אליהם. ויהיה מנועל יותר, זה פשוט... הכל טוב, זה אין פה, זה לא צריך להתנסה, אף אחד לא קנה פה כלום. איזה עוד דברים בעצם הייתם רוצים שיהיה, כי זה כרגע פיתוח, כל הדברים האלו, ברמה של אינסטגרם, ברמה של דאטה, מה הייתם רוצים שיהיה, או חשבתם עליו, שבאתם לפה, או שבאתם נטו מעניין, כי באמת אנחנו הולכים לפתח עוד דברים על הדבר הזה בהמשך, וברגע שיש לך את הדאטה, יכול לעשות את כל מיני מניפולציות. תרגישו חופשי לשאול. נטו טלפון. מי שרשום, מה זאת אומרת טלפונים? זה מספרי טלפון. אם הכוונה שלך זה לעשות אופציה שזה יוציא רק את המספר טלפון, אז אין לנו את האופציה הזאת, אבל אתה כן יכול, כמובן זה אקסל, כן? אני יכולה עכשיו פשוט למחוק את כל העמדות שלא רלוונטיות, ולהשאיר רק את המספרי טלפון. אתה יכול לעשות את זה באקסל. אתה פשוט מוציא דאטה לצורך של 10,000 איש, מתוך 10,000 יש לך 3,000-4,000 טלפונים, שוב, בעלי עסקים זה הרבה יותר, סתם דוגמה... בדיוק, זה גם מאוד תלוי איזה קהל אתה עובד, אם אתה עובד על קהל בינלאומי לצורך העניין, אז יכול להיות שמספרים יהיו הרבה יותר גבוהים של הטלפונים. נגיד עכשיו מאוד חזק שם, עושים שם גם את הטלפון, וגם הרבה ב-SMS'ים וכאלה. פה סתם לקחנו דוגמה שזה 13 משתמשים, אפשר לראות שיש פה כאילו מתוכם שניים. ספציפית סתם על איזה 13 רנדומליים, כן, של ניר דובדבני. אבל מעבר לזה, יש פה הרבה מאוד מידע שיכול גם לעזור להבין האם העסק הזה רלוונטי או לא, וגם כמובן באקסל אפשר לסיין את זה לפי keywords. אני רואה פה זה נגיד תמונות, מאפרת, אני יכולה גם לקחת רק מאפרות, גם דברים כאלה שפה לשחק עם זה. לגבי מיקום גיאוגרפי, זה רק בעצם אנחנו מוצאים דאטה פומבי. אז אם השם משתמש, אם היוזר באינסטגרם כתב בביוגרפיה שלו לצורך העניין, או שהוסיף את הכתובת שלו, אנחנו מוצאים את זה, אבל אם לא, וזה דאטה בעצם פנימי של אינסטגרם, אז אנחנו לא נוכל. כן, זה לגבי השאלות. לגבי הלינקים ששלחתי, שלחתי כאן ירון לינקים לתוסף לאינסטגרם, תוסף לכרום, שאתה יכול לחבר אותו, ויש לזה אינטגרציה עם GPT, אז אני מחבר את הקי של ה-OpenAI, ואפשר להגיב כזה בצורה מגניבה. והלינק השני, יש שם כלי שמאפשר ליצור תכנים באינסטגרם על בסיס AI, ישירות לחשבון שלך או לחשבון של המגדל, אז גם. הלינק התוסף, אני אשלח אותו כאן. עוד שאלות, עוד דברים שכאילו... כן, מה עלויות שם? מה, כמה זה נגיש לנגיד בעלי עסקים בתחילת דרכם שרוצים להתפתח? שאלה מעולה, אז אני כבר עכשיו, אנחנו נראה גם את הגרסה החינמית ו... רגע... אחרי זה ישלח את זה בקבוצה, את זה לדעתי, ידי הכי טוב. סבבה. אז מבחינת המחירים, קודם כל החינמים, זה בחינם ל-14 יום, אנחנו פותחים כרגע, זה אנחנו, הרשמה היא לא חופשית, אבל אנחנו בעצם מי שנרשם פה למטה, אנחנו כל כמה ימים בעצם ניתן גישה להיכנס ולהשתמש בזה ללא תשלום, מקבלים 10,000 מטבעות, תכף אני ארחיב מה זה אומר המטבעות, אחרי זה $99 לחודש, מקבלים 250,000, ויש גם שמירה של ההיסטוריה. זה הולך ועולה, ככל שצריכים יותר ויותר דאטה. ברמת מה בעצם כל מטבע אומר ואיך זה בעצם עובד, אז שם משתמש, כמו שהוצאתי עכשיו, העוקבים של ניר דובדבני, זה בעצם מטבע אחד. כל שם משתמש זה קוין אחד. במידה ואני בעצם רוצה לעשות את ה-enrichment, רגע... שנייה, חשוב משהו להגיד, זה לא דאטה שבעצם ישן, יש כלים כל מיני מוצאים כל מיני דאטה ישן, זה דאטה בלייב. נכון, מי שדיבר איתנו על זה, אלישה.
זום אינפו ולושה, שני כלים מעולים. זום אינפו זה גם, סליחה, לושה זה חברה ישראלית מאוד מצליחה, וגם זום אינפו לא נראה לי ישראלים, אבל גם הם מצליחים. הם בעצם מביאים לכם דאטה ממאגרי דאטה, אנחנו מוצאים את זה בלייב, זה גם למה זה לוקח זמן, זה לא איזה מאגר שיש לנו, זה לא בקטע כזה. אז זה מה שרציתי גם להגיד לגבי החלק הזה, ולגבי כמה כל מטבע שווה, השם משתמש זה אחד, אם זה verified follower זה שווה 10 מטבעות, אני אסביר, למי יש וי כחול בישראל? למי יש את השיר של וי כחול? אייל גולן, לא? איזה... הנה אייל גולן. אז נגיד אייל גולן, זה משתמש הוא בעצם verified. שימו לב, אם אני כאן הולכת לעוקבים של אייל גולן, נגיד יש לי סוכנות למוזיקאים, ואני רוצה להוציא את העוקבים של אייל גולן, אני רואה פה בדפדפן רק איזה, כמה נתן לי, אולי 50, אפילו פחות. וזה רושם לי עוד מיליון, יש עוד הרבה יותר. אבל זה בעצם אינסטגרם עשו את זה של פרופילים עם וי כחול, הם מציגים את זה ככה, והם כאילו מסתירים את שאר העוקבים שלו. כן. אנחנו מסתכלים דרך לפתור את זה, ואנחנו בעצם יכולים להוציא את כל העוקבים של אייל גולן, או משתמשים אחרים שהם ורפאי, זה סתם דוגמה, אבל זה מצריך הרבה יותר משאבים והרבה יותר עבודה. ולכן זה בעצם כל verified username, זה בעצם 10 מטבעות, ומי שצריך את הפרופייל דאטה, שזה מיילים, טלפונים, כתובת, כמות עוקבים, כל מה שראיתם, זה בעצם 70. אוקיי, זה 70, עדי, זה 70 גם אם בעצם אין לו טלפון ואימייל בדאטה שלו? נכון, אתה צודק, זה 70 גם אם אין, פשוט כי אנחנו עדיין צריכים לשלוח את הקריאה ולעשות את העבודה הזאת של להוציא את הדאטה שלו. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדעת מראש. סופר משמעותי עבורי בתכלס. זהו, אז מה שחשוב, אתה צודק, שווה לעשות בהתחלה טסטים יחסית קטנים בשביל להבין כמה באמת, נגיד סתם, בכוונה לקחתי את ניר דובדבני, כי הסיכוי שהקהל שלו הוא חופף לקהל שלך הוא מאוד גבוה. צריך אני לא אקח את הקהל של אייל גולן, כי זה סתם יהיה בזבוז סביר להניח. אז זה בעיקר אם אתה לקח את האנשים שהם הכי רלוונטי אליך. כן. ואגב, חשוב להגיד שזה גם, החלק גם המשמעותי זה המיילים והטלפונים, אבל גם החלק של הפולוורס הוא מאוד משמעותי, אתה יכול בעצם ליצור איתם אינטראקציה ולהכניס אותם למעגל שלך. אני מכירה אנשים שמעסיקים VA, ומה שה-VA שלהם עושים, או בוטים וכאלה, הם רק עושים פולואים לאנשים האלה מהחשבון שלך, ושולחים להם הודעה פרטית עם איזשהו מגנט לידים וכאלה. זה לא רק מיילים וטלפונים. אני אראה לך להנחתה, יש לך שירות כזה, נכון? היה לנו בסקייל גדול. כן, נכון, אנחנו כבר לא מצליחים לקוחות, כאילו דברים פה כזה בארץ, אבל כן אפשר לעשות את זה, האמת היא מה זה אפשר לעשות את זה, אפילו תקשיב, באמת אליה, ואנחנו רצינו באמת לתת פה הרבה מאוד דרך, יש פה מדריכים שמי שיקח אותם ויקרא אותם, משבתי על זה ימים ולילות, ביחד עם אפי שגם עזרנו ככה לסגנן את זה, יש פה מדריכים ששווים הרבה מאוד כסף, מי שמחפש אפילו גם איך, אתה יודע, להקים ביזנס בדברים האלה, נתתי פה מדריכים, הגדרות מדויקות, זה קצת טכני, פלוס מה שאנחנו גם מציעים למי שרוצה גם אחרי הוובינר הזה, אנחנו נותנים גם בעצם ייעוץ בחינם והתאמה אישית למה שאתם צריכים, אז אתה יכול לבוא, לשבת איתי, להגיד לי, תקשיב, אני צריך ככה וככה, אני צריך שיצא לי משתלם, מה אפשר לעשות עם זה, דברים, כן, אנחנו רוצים שזה ווין ווין, כי הדאטה זה רק חלק חשוב בתהליך, אבל זה רק שלב מסוים שצריך. אנחנו עושים את זה לנו, אבל בעיקר פרויקטים גדולים. היינו פעם מנהלים המון המון לקוחות, וזה היה הצעה מצעה של איזה 200 לקוחות, וזה פחות, פחות, פחות ישים, בוא נגיד, בסקיילים כאלו, אבל אם יש פרויקטים גדולים, יש לנו כמה לקוחות מאוד גדולים, שיש להם 15-20 פרופילים, וכן, זה עושה את העבודה, ועובד לא רע בכלל, רק מזה באמת אפשר לעשות המון המון כסף. תחשבו על כל הכוח כזה שמגיע לכם, נטו מהפעולה הזאת, תכפילו את זה בעשרה לקוחות, זה יכול להיות שווה עשרות אלפי שקלים. אני מסכים, קודם כל יש עליכם, זה אחלה מוצר, באמת. זה מוצר שנותן אחלה פתרון לאנשים, קודם כל שגם רוצים להגדיל את החשיפה שלהם באופן משמעותי, ואני מסכים איתך, אתה יודע מה אני חושב, על האלף שקל ששילמתי לך ב... אפילו לא. לא, שמע, פה באמת חשוב להבין שזה משהו שנראה פשוט, זה ממש לא פשוט, מישהו שאל אם זה API הרשמי של אינסטגרם, לא, אם זה API הרשמי של אינסטגרם היו כאלו מלא מלא תוכנות, זה לא API הרשמי, זה סוג של reverse engineering מאוד מאוד מסובך, וכל פעם שמשנים את האינסטגרם, את ה-API אנחנו צריכים מאחורי הקלעים שותפים שאנחנו צריכים לשנות את ה-API, וזהו, יהיה לזה עוד תוספות, יהיה גם בטיקטוק, פייסבוק, מי שצריך את זה לעבודה צריך את זה, מי שלא צריך את זה הוא לא צריך את זה. זה לא מוצר שאתה קונה אותו באימפולסיביות או משהו כזה, זה מוצר שאתה צריך אותו לעבודה, ואם אתה סוכנות פרסום או אתה בעל עסק גדול, זה value אדיר מבחינת התוצאות.
אנחנו בעצמנו הולכים להשתמש בזה בפרסום שלנו. חד משמעית, אני גם מביא את רוי ריבק, אני לא יודע למה הוא לא פה, אבל אנחנו, הוא צריך להיות פה לדעתי. אני אדאג לשלוח את זה לרוי ריבק, זה, להקלטה. בסדר. זה מדהים. אגב, אם אתם עדיין עושים את השירות, זה היה ג'רווי משהו, נכון? דוקטור ג'רווי? אז אם אתם עדיין עושים את השירות ואתם משלבים את הדבר הזה, אפשר לשלב את שני הדברים ביחד, אז אני רוצה לשמוע מזה. אנחנו יכולים... אנחנו נדבר איתך כדי עם פתרון מותאם לך, תדאג, אנחנו נעזור. וגם חשוב להגיד גם מי שכאן, וכאילו בכוונה עשינו את הכלי שהוא מיועד לכל מיני אנשים, גם לבעלי עסקים שיש להם עסק משלהם, הם רוצים לעשות דברים לבד, לא רוצים משווקים שיעשו להם, גם למשווקים וגם למי שרוצה אפילו לקחת את הדאטה, כאילו יש סוכנויות שלמות, טוב, בעיקר בשוק הבינלאומי, אבל גם תכלס בארץ, שלוקחים את הדאטה מהתוכנה, תוכנה כזאת, תוכנות אחרות, הם מוכרים את זה בעצם. מלא דרכים לעשות מוניטיזציה, זה לא רק... אני אגלה שהיינו מוכרים באלפי דולרים לפעמים עסקאות דאטה כאלו, לפני שהכלי היה קיים, כי הטכנולוגיה הייתה קיימת. נכון, לא אמרנו, החלק של אבי הכחול נגיד, מה שצריכנו לפצח, זה הפתרון היחידי בעולם. אז יש אנשים ששומעים על זה המון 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 כסף, כי אין פתרון אחר, שאתה יכול לשים לנו עוקבים של אבי כחול, אפילו חברות שהן נסחרות בבורסה וכאלה, שהן לא צריכו לפצח את זה. עכשיו אתם לוקחים את זה, נגיד מי שמחפש פה איזשהו אינקום חדש, או כזה, משהו כזה שרוצה להוסיף לאג'נסי שלו, גם יכול לעשות את זה. אז הנה מה שהייתי רוצה למשל, שיפור שהייתי אולי מציע, תחשבו על זה, בעצם לסמן וי אם אני רוצה בכלל אנשים עם וי כחול או לא לצורך העניין, כי אותי לא מעניין, אם אני לא רוצה לעשות שיתופי פעולה כרגע אז לא מעניין אותי הוי הכחול הזה, אני רוצה את הלקוחות שלהם, אז הייתי רוצה למשל שתהיה לי את האופציה רק את האנשים. אבל זה קיים למעשה, אם אתה מסתכל על הפולוורס או על הפולווינג, ואם את תפתחי את זה מקודם, אפשר לראות שיש לך פה את כל הטבלה הזאת, העמודה הזאת, אתה יכול לסנן. כן, זה אומר שאני משלם גם על אבי הכחול, זאת אומרת, לא, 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 אתה לא משלם. למה לא? כי אתה צריך לבחור את זה במיוחד כדי לשלם על זה. איך? כן, עשיתי לך סלט, אני אסביר את זה בצורה יותר פשוטה. אם אני רוצה נגיד לקחת את העוקבים של ניר דובדבני, רק להוציא את העוקבים שלו, אין לו וי כחול, יש לו משתמש רגיל, אבל לא אין וי כחול משלו, אז אני יכולה להוציא את כל העוקבים שלו, זה ייקח איזה נגיד 20 דקות, יש שם 44,000, ואני משלמת על זה מטבע אחד, כאילו אחד... רגע, ואם יש להם עוקבים של וי כחול? אם יש לניר דובדבני עוקבים של וי כחול? אז אם יש לניר דובדבני, נגיד להוציא את כל העוקבים שלו, ונגיד הנה זה מישהי שעוקבת אחריו, ליאל, אין לה וי כחול. אבל נגיד, בוא נראה, אם יש לו בטוח יש לו אנשים עם וי כחול, כי זה ניר דובדבני, אבל פה ספציפית אני רואה שאין לו אף אחד, כאילו מהטסטים הקטן שעשינו, אף אחד לא עם וי כחול. אבל זה לא עולה יותר, זה הנקודה. זה לא עולה יותר. אנחנו לא יכולים לפלטר לך את זה מראש, כאילו לתת לך רק את זה, כי אנחנו עדיין יכולים להוציא את זה, אתה מבין? אבל אתה כן יכול לפלטר ברמת האקסל, מי וי כחול, מי בלי וי כחול, לצורך העניין. ואז מה שהתכוונו שכן עולה יותר מטבעות, זה נגיד אם אני רוצה לקחת את נגיד וניר דובדבני, בוא ניתן דוגמה למישהו אחר שיש לו, מי זה הבחור הזה? לא יודעת, אבל נגיד הניר בנילוש, אני רוצה לקחת את העוקבים שלו. לא יודע, זה מי לא כן יש לי כחול. עכשיו אני מבין, זאת אומרת שאני לא משלם, נגיד שיש מישהו שאין לו וי כחול, ברגע שאני מוציא את הדאטה, אני לא משלם 10 מטבעות פר וי כחול שיש לו בתוך הדאטה הזאת. לא. הבנתי. רק על ה... פה עבור העוקבים שלו זה יהיה 10 מטבעות עבור כל עוקב שלו. למה? אני אסביר את ההיגיון. כי אתה רואה בעצם אינסטגרם חוסמת את זה. אתה אפילו ידנית לא תצליח לעשות את זה, אבל הצלחנו בעצם למצוא איזושהי שיטה שאנחנו כן יכולים להוציא את זה, אבל זה שווה מי שרוצה את הוי כחול, רק לאנשים מאוד ספציפיים שצריכים להגיד את הדאטה הזאת, ואז הם עושים לזה ריסלינג. בעשרות אלפי דולרים, או שכאילו, אתה יודע, משתמשים את זה לצרכים שלהם. ואז מה שתקן משלם עליו יותר, זה הפרופייל דאטה, שזה בעצם האנריצ'מנט. משהו קטן, מי ששומע אותנו כרגע, יש כל מיני אנשים, יש כאלה שאומרים, אין לי מה לעשות עם זה, יש כאלה כמו עלייה ואומרים, יש לי מה לעשות עם זה, ויש כאלה שאומרים, וואו, אני חיפשתי כלי כזה, אז אתם יכולים לקנות עלינו, חבילות הרגילות, זה גם יכול להיות אלפי דולרים בחודש, כי אתם מוכרים את זה לעשות אלפי דולרים, שאתה אין מושג מי צופה בזה, יכול לצופה בזה, זה ארגון שצריך את הדאטה לכל מיני דברים. משתמשים בזה דרך אגב ארגונים מאוד גדולים בדרך כלל דברים כאלו, בכל מיני דברים שהם צריכים בכללי,
ופה זה מונגש פעם ראשונה בעצם לקהל הרחב, מה שנקרא, שרובו ככולו בדרך כלל לא ידע בהתחלה מה לעשות עם זה, וזה לא מתי לשכנע אותו לדעת, אלא מי שבאמת צריך. זהו, נראה לי. שאלות, דברים שאתם חושבים. יופי. כן, זה זכר או נקבה, החמוד הזה שאת מחזיקה. חמודה, כן, קוראים לה מי, פשוט היא נובחת, אם היא רואה שאני בזום ואני לא תשומת לב, אז יש לי עד, יש לי זמן ביום שזה מוגבל, ואז היא כבר מתעצבנת. יש לי זה גם הילד שלי, בדיוק ככה, זה לא נביחות, אבל זה דומה כאילו אם אני עובד ולא מתייחס אליו. השוואה טובה, טולי, השוואה נהדרת. חיים, תהרוג אותי. טוב, חברים, יאללה, המון תודה. הבאתם לנו כמה נקודות שאנחנו צריכים קודם כל לשפר ברמת ההבנה, נגיד כמו עם האבי הכחול, שזה יהיה מובן, איזה הסבר קטן על זה, ואנחנו בעצם... שאלה ספציפית? משהו שמישהו רוצה לדעת, משהו ספציפי לגבי העסק שלו, אנחנו כאן, אז אפשר גם ממש לעשות את היוס קייס על העסק שלכם. שמתי כאן אגב מדריך, אנחנו עושים את כל הלינקים גם בוואטסאפ, איך עושים מזה כסף, כל מיני רעיונות שנתנו כאן, צרקנו כזה באוויר. ואם יש לכם גם רעיונות לשיפור, אז תגידו לנו, אנחנו מאוד מאוד נשמח, אנחנו גם משיקים את זה בארצות הברית השבוע, אז באמת, כל דבר שיש לכם, תרגישו חופשי. אני רואה כתב, סיתונאים, יבואנים ועצרנים. אוקיי, זה, אני אדבר איתך על הפרטי, כי זה קהל קצת קשוח לאינסטגרם, אני אפילו לא יודעת כמה, אני באמת שם תלוי באיזה נישה, אם אתה נגיד מדבר על הנישה של קוסמטיקה, זה מאוד רלוונטי, אבל לא בטוחה, אולי נגיד יותר לך מתאים הלינקדאין. אז אני אשמח לדבר איתך על זה בפרטי, אני שמה כאן את הנייד שלי, חברים... אפשר להוציא מיילים קבוצות פייסבוק, התשובה אפשר, אבל זה לא דרך הכלי הזה. נכון? נכון, יש לנו API פרטי לפייסבוק, אנחנו כרגע לא יכולים, אין לנו עדיין תוכנה כמו Give Me Data לזה, זה רלוונטי בעיקר בסקל של מי שצריך דאטה, בסקל של כאילו אלפים של מספרים וטלפונים, אזור ה-4,000-5,000 שקל ומעלה לי כזה לדאטאות, מי שזה רלוונטי לו. עדי, נראה לי שנשלח פשוט לינק שלך לקלנדלי בקבוצה, וגם את ההקלטה לכולם מי שלא היה בכל בקבוצה, ואז פשוט יקבעו איתך. מי שיש לו, שוב, מי שצריך דברים שהם מעבר לאינסטגרם, כל מיני דאטה בפייסבוק, בטוויטר, אוטומציות, דברים מסובכים, שוב, זה בעיקר עסקים גדולים, כי אנחנו עושים את זה בסקל גדול, אז תקבעו שוב שיחה עם עדי. ונראה לי שאנחנו נעשה, אפשר לקבל אצלכם, כן, גם נשלח אופציה להירשם בעצם לפרי טרייל ולווישליסט כזה, שאתם בעצם תוכלו להירשם, נשלח לכם את הלינק עכשיו לתוכנה, ואז תוכלו גם לנסות. אנחנו נשאיר את הקבוצה פתוחה, כי אנחנו הכי נשמח מכם לפידבק, אתם בעצם קבוצת הביקורת הראשונה שמשתמשת בכלי הזה, אז תרגישו חופשי לחפור בקבוצה, מי שרוצה כמובן לצאת. זהו, יאללה. מתי טיק טוק? בעבודה, תקשיב, הסינים, הם אוכלים את ה... אתה לא יודע מה קורה שם ברמה, אנחנו גם בקשר עם הרבה כאילו חברות מכל מיני מדינות, אין כמעט מישהו שצליח למצוא לזה פתרון, ב-API שלהם. משהו מאוד מאוד בסיסי, אבל טיקטוק אמור לזה עוד השנה, כן, זה כאילו כן בעבודה, ברגע שזה, אנחנו כן המטרה שלנו הסופית, זה באמת שזה כאילו one-stop shop לכל הפלטפורמות, אז אתה יכול להוציא דאטה גם מטיקטוק, גם מפייסבוק, גם מאינסטגרם, לינקדין, שלחתי פה את הכלים, אין לנו יותר למה לחדש ללינקדין, אז אנחנו לא סתם נבזבז, אבל כן אני אשלח, גם מי שרוצה סתם דברים אחרים, אוטומציות וסתם התייעצויות, אני אענה להם על זה בפרטי נראה לי. יש פה שאלה ששירה בתחום הרפואה אנרגטית, לייעוץ לאנשים, יש דרך לגלות אנשים לפי האשטג. זה הדבר הבא שאנחנו הולכים להוסיף באמת, כן, אנחנו הולכים להוסיף גם את האשטגים וגם את הלוקיישנים, כרגע זה לפי followers ו-following, אבל אנחנו נוסיף גם את האשטג, ואז זה יהיה או מי שהיה באינטראקציה עם האשטג הזה, או מי שבעצם פרסם פוסטים עם האשטג ספציפי. אז זה גם... בקיצור חברים, אתם רואים עוד שנתיים שלוש אקזיט של כמה עשרות מיליוני דולרים, תזכרו שהייתם פה בשידור הזה וראיתם איך זה נקנה, סתם, אולי כן, מי יודע. אבל כן, יש בזה המון מאחורי הקלעים, אנחנו הולכים לשדרג את זה, וכיף שאתם איתנו, ואנחנו נשלח לכם את הגישה, תנסו, תשאלו, חופשי, וזהו, תקבו שיחה עם עדי, מי שרוצה גם נשלח לינק. תודה. פגס, תודה רבה. יאללה. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה, ביי ביי.